עם ישראל חי! ברשות מורנו ורבנו, בסוף אני רק אשיר כאן. אך הפעם הזה, אך הפעם הזה, והיא נקמה. נקם. ברשות מורנו ורבנו, מרן ראש הישיבה, הרב יעקב שפירא, השם ישמרהו ויחייהו, הישיבה הזאת תמשיך להיות סמל של אהבת ישראל, של ספרא וסייפא, של תורה ועבודה, של מלחמה על הארץ, למען העם והמדינה הכל כך חשובה הזאת. פשוט מורנו ורבנו, הרב אריאל, מורה דרך, פשוט מורנו ורבנו, הרב שמואל אליהו היקר, ברשות כל הרבנים, אישי ציבור, תלמידי הישיבה, קהל קדוש. זכינו זכות עצומה, כאשר בימי חיינו אלה, התאפשר לנו לקיים את מה שאבותינו, אבות אבותינו, חלמו בגלות. לקיים את הפסוק, העלה את ירושלים על ראש שמחתי. ירושלים מושא תפילות של העם היהודי, במשך אלפי שנות גלות, כמיהה רחוקה של אלפי שנים. חלום שאבותינו ואבות אבותינו התפללו עליו, חלמו עליו, ארגו אליו. ירושלים היא הלב, ירושלים היא הראש, ירושלים היא העיניים. ירושלים היא מרכז המסה, היא הגרעין של מדינת העם היהודי. גם כאשר נשמעה קריאה בקשר הר הבית בידינו, לא היה לב אחד של יהודי בכל רחבי תבל, שעיניו לא זלגו דמעות. והנה, אנחנו פה. זכינו זכות היסטורית שהתקיים בנו עומדות, היו רגלינו בשערייך ירושלים. זהו נס בלתי נתפס, הנס והסיפור של כולנו. הנס של מדינת ישראל, הנס של שחרור עיר הקודש והמקדש. הנס של שחרור הר הבית. הנס שאנחנו עומדים פה הערב בגאון, בעוצמה, למרות כל הקשיים והאויבים, יהודים גאים באמנותנו, בארצנו ובעמנו. לצד השמחה על שחרורה של ירושלים, ליבנו עם לוחמנו הגיבורים שפועלים כעת בעזה ובצפון הארץ. אנחנו מתפללים להצלחתם, לשלומם, למילוי המשימה שלהם, להשמיד את אויבינו. ליבנו עם החטופים והחטופות. אנו מתפללים לחזרתם במהרה הביתה, לבריאותם. אבל יש רק דרך אחת להחזיר אותם. לא כניעה, לא התרפסות, לא עסקאות מופקרות, אלא אין דלק, אין הומניטרי. הומניטרי רק תמועת הומניטרי. הומניטרי רק תמורת הומניטרי. זו דרכה של תורה, זו דרכו של מוסר, זה הדרך לניצחון. כמו שהרב אליהו היקר אמר לנו, כל לוחם בעזה יודע לספר שבכל בית, ממש בכל בית, באתי עם מגדים, מח"טים, אלופים, כולם מספרים סיפור אחד. כשהם נכנסים, הם מוצאים תמונה של הר הבית. תמונה של ירושלים. האויבים שלנו יודעים מה העיקר. וזאת צריכה להיות קריאת הכיוון עבורנו. הלב של עם ישראל וארץ ישראל היא ירושלים. אנחנו חייבים לקיים את הדברים שנאמרים כאן בישיבה הקדושה הזאת פעם אחר פעם במשך שנים. שער שכם שלנו, כפר התימנים שלנו,
רחוב הגיא שלנו, שמעון הצדיק שלנו, מעלה הזיתים שלנו, בית אורות שלנו, והר הבית שלנו. הגבורה, הגדולה, שגילו הלוחמים ששחררו את חבלי ארצנו במלחמת ששת הימים, נמשכת גם כעת ממש בגבורה של החיילים שלנו, של השוטרים שלנו, של הלוחמים שלנו. היא זו שמסוגלת להביא לנו את הניצחון על האויבים שלנו. ששת הימים היינו מעטים מול רבים, בנחיתות צבאית ברורה. אך בעזרת השם, בזכות האמונה בצדקת הדרך וגבורת הלוחמים, ניצחנו. ואני אומר גם היום לראש הממשלה, שכולנו מחזקים אותו ואוהבים אותו: אדוני ראש הממשלה, אנחנו יכולים לנצח. אנחנו יכולים לנצח בזכות האמונה, בזכות הגבורה. אנחנו ננצח בעזרת השם יתברך, באומץ, בנחישות, כפי שניצחנו אז. אנחנו יכולים להגיע לניצחון המלא היום, גם בדרום וגם בצפון. זה חובתנו, זה המוסר שלנו, זה התורה שלנו, שקובעת שאסור לרחם על אכזרים, שקובעת שהחיים של החיילים שלנו יותר חשובים פי כמה וכמה מהחיים של האויבים. הייתי את הרמטכ"ל באחד הישיבות, שהוא הביא כל כך הרבה תמונות ואמר, הנה עצרנו אותו ועצרנו אותו ועצרנו אותו. אמרתי לו, אדוני הרמטכ"ל, נוחבות לא עוצרים, נוחבות הורגים. זה בידינו. אם נדבוק, נדבק בתורתנו הקדושה, אם נסתכל על הדברים של דוד המלך, הוא עדינו העצני, שם מעדן עצמו כתולעת שלומד תורה, אבל גם מקשה עצמו כעץ שיוצא למלחמה. אם אנחנו נלך בדרך שלו, אם אנחנו נמדוד את האויבים שלנו בחבלים, אם אנחנו נטפל בהם בדרך, וכן, כן, היועצת המשפטית, זה לפי החוק הבינלאומי גם. אבל זה גם לפי, וקודם כל, זה לפי התורה שלנו. אז בעזרת השם ננצח. יום ירושלים המבטא את הגבורה, את הנחישות, את העוצמה, הוא ההוכחה לכך שאנחנו יכולים. עשינו את זה אז, בעזרת השם ובעזרת עם ישראל, נעשה את זה היום. חג ירושלים שמח.